חלק מההתכוננות של ההורה זה להיות מוכן לוותר על הנוחות שלו. נוחות שהכל נקי ויש חיתול וגמרנו ולא רואים כלום ולא מריחים כלום. בהתחלה התחלנו לעשות את זה כששי צריכה ללכת לשירותים, היה לנו ישבנון, שנה ילתה עליו, התלהבה, אבל היו לנו פספוסים. ובעצם אחרי התייעצות עם חברה, הציעה לי לקנות ציר, דבר שקצת התנגדתי אליו בהתחלה, כי לא נראה לי הגיוני שילד יעשה את הצרכים שלו בכל מקום בבית. אבל תכלס זה עובד הכי טוב, וכרגע שי עושה את הצרכים שלה בסיר. פה אנחנו בהחלט מוותרים על נוחות ונותנים את המקום לתקלות מרכאות האלה כחלק מהחיים. באמת בימים הראשונים היו פספוסים. החלטתי שאני לוקחת את זה בצורה הכי קלה שאפשר. מה אתה עושה קונצים? אמרתי לה, שי, עשית פיפי, בואי ננקה, ובאמת הלכנו לנקות. ויצא שכשהיא פספסה אז היא אמרה בואי ננקה, וככה היא התייחסה לזה ככה גם, זה לא היה דרמטי או משהו כזה. עוד אחד.